תראה, אני, מה שאני חושב, שהציבור היהודי, כולל החילוני, הוא מטפח את הזהות היהודית. הוא מטפח את הזהות היהודית בזיקה לדת. בזיקה בין באופן ישיר, בין באופן מובלע. אתה הולך לבית ספר, שולח את הילדים שלך לבית ספר ממלכתי כללי במדינת ישראל. כיתה ב' מקבלים את ספר התורה בחגיגה. כל התחנות במשך השנה זה תחנות של חגים. זה ראש השנה, יום כיפור, זה הכל תקסים דתיים. הילד יוצא ממערכת החינוך עם זהות יהודית בהקשר הדתי. ולא באים ואומרים, יכול להיות שיש יהדות מתחדשת, יהדות חדשה, יהדות נאורה, שמתנגדת לתפיסות הדתית. לא ייאמר על ידי אף מורה שהתפיסה הנאורה מתנגדת לתפיסה הדתית. לא אומרים את זה. אומרים, אנחנו יהודים, ההיסטוריה שלנו דתית, וזה מגבש אותנו. ברגע שאדם גודל, ואתה בא ואומר ומרגיש זהות יהודית, או במודע או שלא במודע, בהקשר הדתי, ואני בא ואומר להם, תשמעו, הדת היא נוראית בעצם. הוא מיד מרגיש שאני לוקח לו את הבייבי שלו, את הזהות שלו, שאדם זקוק לה. זה צרכים. אלה צרכים בסיסיים של האדם. זהות, שייכות. ואני רוצה לבוא ולקחת, אז הוא לא ירצה לשמוע. אני חיברתי ספר, לא יודע אם ראית, הדת קמה על יוצריה. ונתתי למישהי אישה שאחת מהמדריכות הרציניות בתנועת נוער, חילונית לגמרי, יוצאת קיבוץ. והיא רכשה את הספר ושלחה לי אותו בדואר, חזרה, וכתבה לי, קראתי כמה עמודים, ואני מחזירה לך את הספר, אני מודה שזה הפחיד אותי. ואני לא מסוגלת להמשיך לקרוא אותו. זה היה וידוי חזק בשבילי. כי היא חילונית, מקיבוץ. זה היה לה קשה. כי אתה לוקח זהות. מאוד קשה לתת אפילו עובדות. עובדות, אתה מביא, מקריא מהספר, הם רואים בתקשורת. עכשיו היה ביוטיוב, בתקשורת, רב מישיבה תיכונית של הציונות הדתית, שאמר שהציונים עזרו לנאצים, שמדינת ישראל חייבת להיות דתית, ויצא נגד מדינת ישראל כדמוקרטית, והוא רוצה אותה מדינת ישראל הלכתית. אנשים רואים את זה, אבל מה הם עושים? איך הם מדחיקים את זה? הם אומרים, טוב, זהו. זה לא הדת. כשאתה אומר להם, אבל אוקיי, בוא נקרא, הנה הדת אומרת, אז הם אומרים לך, טוב, זה היה פעם, אבל הרבנים של היום מתקדמים. אז אתה מביא להם את הרבנים, אז הם אומרים, טוב, זה הרבנים, אבל זה לא הדת. כל פעם הם מטיילים ממך. אתה לא, כי הם לא רוצים, כי זה מאיים.